אוקיי, חברים, יש חדשות. יש לנו פה שינוי קל לאחר השינוי שהתבצע בסוף השבוע האחרון יחד עם הוצאת החללית. ברוקו שינו אותו לזריקת 3 כדורי דיסקו, אבל הם לא אוספים כחולים, אלא צריך לפרק צבעים אחרים ולגרום לכחולים לעשות את עצמם כדי לצבור את הבוסטר מחדש. כרגע השינוי שהם עושים, קודם היה אפשר לזרוק 3, בכל פעם שאתם צוברים בוסטר זה יהיה שוב 3 כדורים, רק שהפעם הם מודיעים שהם מבצעים שינוי קל. כרגע הוא יזרוק 3 כדורי דיסקו, ובפעם השנייה הוא יזרוק 2 כדורי דיסקו. טוב, אז בואו נקרא מה הם אומרים בגדול. אז השינוי הוא כזה שבאמת אנחנו זורקים 3 כדורים ולאחר מכן 2 כדורים, כן מציינים שלא ניתן יותר לאסוף כחולים כדי להטעין את הבוסטר מחדש. מה שהם לא כותבים פה ומאוד מוזר לי שלא כתוב פה, בואו נוודא שבאמת לא כתוב פה, additional activation is always create 2 more disco balls. One will not energy pieces on their own. Any energy piece matched as a side effect will charge. אוקיי. אז מה שמפתיע אותי פה זה שהם לא רושמים שאם אתם פוגעים בפצצה או בברק או בצבע, צבע, נגיד עכשיו בחרתם בכתום ויש לכתום ברקים וחצים על הלוח, אם הם פוגעים בכחולים שלכם זה לא אוסף לכם את הכחולים, וזה לא כתוב פה. מאוד מאוד מפתיע אותי שזה לא כתוב כאן. על כל פנים, אז זה העדכון שלנו לעכשיו. שימו לב חברים, כשאתם בוחרים לשחק בדיסקו ברוקו, הוא זורק 3 כדורים בפעם הראשונה. כדי לאזן, הם רוצים שהמשחק יהיה פרי ושלא יהיה יותר מדי כוח לכל בוסטר, או לבוסטר מסוים למען האמת, הם הורידו את הזריקה השנייה וכמובן השלישית וכן הלאה לשני כדורים בלבד. אז שימו לב לפני שאתם משחקים בברוקו, הוא שונמח כרגע לזריקה של 3 ולאחר מכן רק 2 כדורי דיסקו. תודה שצפיתם חברים, תתעדכנו. ביי חבר'ס.